היפ-הופ אמיתי לכם באוזניים, סטייל אוריג'ינל שנתקע בשיניים. היפ-הופ אמיתי לכם באוזניים, סטייל אוריג'ינל שנתקע בשיניים. האש שלי לא חם ולא קר לי, בוער בי, גילי את ההפצה, עכשיו הכל השתנה בי, לא נורמלי, זה בא לי ברסלב אורגינל, כי יש הרבה דרכים אבל הכל סתם קרנבל. כל מה שצריך זה קצת רצון, לא חזון, כישרון, סגנון, אז בוא נפסיק עכשיו לישון. צבא האור מציון ואין לו מחירות, אז שכולם יפלו הוא יישאר כאן אחרון. צבא פה ושם MCM בלגן, הוא בזרם של כולם והוא זורם לנו בדם. הוא הצדיק בהסתרה שלא יעשו אותו מפורסם, שם צבא על השולחן ששינתה את העולם. אם נפלתי סבא תמיד אותי מרים, ואם צומצמתי הוא מחדש לי שוב את הכלים. אז תבין, כל החיים שלי שונים, עובדה אני בעל תשובה וגם עוזר לאחרים. הם מפיצים את הספרים, הם מקרבים את הגאולה, אנשים אחד עם השני בתוך ההילולה, אז תרימו את הידיים. On fait les mitzvot, on aime les enfants d'Akadosh Baruch Hu. C'est העיקר, on peut pas aimer le papa sans aimer ses enfants. לכן צריכים אהבת ישראל ונצליח וננצח. אוהבים אתכם, תודה על כל התמיכה. ביי ביי. אלוהים איתנו. יש פה צבא של מפיצים שלא צריכים שום רמטכ"ל, מחכים לגאולה ולא נפסיק עד שנפעל. יש לנו הפצה שזורמת לנו בדם, רבנו המקור בלי שום קשר לציפור, רבנו הראשון שכל אחד מכם יזכור, הוא אתכם ישמור. כל מה שחור הופך לאור, מגיע לכל חור, צרה חודר כמו מסור. תזכור, סנדלר חכם לא הולך יחף, איש היה ראש בלילה ער כמו התלב. סבא שולף תעשייה שלמה מהמרתף, הוא מתקן אתכם בשורש, תאמינו שזה כיף. לא אל תתבלבל, מאחורי האור עומד צדיק שמתפלל. תתפלל שבקרוב יבוא גואל יגיד ננח, החיים מסובכים אבל הפתקה כבר נשלחה. הם מפיצים את הספרים, הם מקרבים את הגאולה, אנשים אחד עם השני בתוך ההילולה, אז תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בשמחה, תנו בהפצה. הם מפיצים את הספרים, הם מקרבים את הגאולה, אנשים אחד עם השני בתוך ההילולה, אז תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בהפצה, תנו לו בשמחה. C'est une base militaire qui se trouve à Tzahal. אנחנו מחלקים את הטליתות. Vous avez fait le trumot, merci beaucoup. On continue et on va faire encore beaucoup plus dans Hachem. Amen. אחרת אבל כולם רוצים אותה, אין שום דרך אחרת. עכשיו דממה, נסה להבין את המעצמה. סבא בעולם כדי להגן על הנשמה, כן סבא לא את אמת, סבא פולט שמגיעים אליו, נדבקים אליו כמו מגנט. יהודי אנוכי אמיתי. יש לכם טליתות? יש לכם טליתות? איפה הטליתות? לך לי 4 טליתות, דוד, שם באוזנש. מקיף אותך, מקיף אותו, מקיף אותם בכל אדם יהודי. ננה, זה השיר האמיתי, גאולתי לא בלעדי, סבא אמר. אבל קודם כל תודה רבה על הכל, שאלוהים ישמור אתכם, תודה על התרומות ועל הכל, שייתן בריאות לכולם, אמן, וניצחון לחיילים, לשמור על החיילים, על כולם, אמן, אמן. בתוך ההילולה, אז תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בהפצה, תנו לו בשמחה. יו די.ג'יי MC ל"ג בעומר תשס"ה, רבי שמעון בר יוחאי, נחמן נומן. רבותיי, תתכוננו לגאולה ואנחנו ננצח. אמן, אמן, סלע. האש שלי לא חם ולא קר לי, בוער בי, גילי את ההפצה, עכשיו הכל השתנה בי, לא נורמלי, זה בא לי ברסלב אורגינל, כי יש הרבה דרכים אבל הכל סתם קרנבל. כל מה שצריך זה קצת רצון, לא חזון, כישרון, סגנון, אז בוא נפסיק עכשיו לישון. צבא האור מציון ואין לו מחירות, אז שכולם יפלו הוא יישאר כאן אחרון. צבא פה ושם MCM בלגן, הוא בזרם של כולם והוא זורם לנו בדם. On rentre sur Gaza et on va commencer à distribuer aux soldats combattants. C'était une super journée, bon, chez moi on est fatigué. Tout le monde a voulu recevoir les talis, tout le monde a voulu recevoir les caméotes. On a encore besoin de vous, de beaucoup de sous pour pouvoir continuer. On veut sortir la semaine prochaine de Hachem. Aidez-nous, aidez-nous. À tout à l'heure. אז תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בשמחה, תנו בהפצה. הם מפיצים את הספרים, הם מקרבים את הגאולה, אנשים אחד עם השני בתוך ההילולה, אז תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בהפצה, תנו לו בשמחה. כי אם אתם רוצים ספרים אז אנחנו המפעל, יש פה צבא של מפיצים שלא צריכים שום רמטכ"ל, מחכים לגאולה ולא נפסיק עד שנפעל. יש לנו הפצה שזורמת לנו בדם, רבנו המקור